טוב, בסייעתא דשמיא אנחנו ממשיכים בהלכות כיבוד הורים, וחשוב מאוד שנדגיש שכיבוד הורים לאחר שההורים נפטרים הוא הרבה יותר גדול מכיבוד הורים בחייהם. לפעמים בחייהם הוא עובד אותם מתוך יראה, מתוך ירושה, מתוך כל מיני, איך אומרים, אינטרסים, אבל אחר מותם זה עבודה נטו. זה לא אינטרס, כך כותב הרמב"ן. ויש שנהגו להדליק נר ביום השנה של הפטירה, מנהג טוב, גם בשבעה טוב להדליק. כתוב שנר נשמה זה כמו ריח טוב לנפטר. כמובן, בשנה הראשונה לא לבקש שום בקשות, גם כשהולכים למקום הקבר, לא לבקש שום בקשות. ההפך, זה מפריע, זה לא מועיל. בשנה הראשונה עדיף לא לבוא בכלל. לבוא בשבעה, 30 וב-12. יש כאלה באים גם ב-11, בסדר, מנהג מרוקו. אבל להשתדל כל השנה, לא לבקש שום בקשה. אלא אם כן האבא ממש צדיק, ממש משהו משהו. אבל אם לא, לא להפריע בשנה הזאת. רק להתפלל, לעשות תפילות בשבילהם, להרבות להם בזכויות, ועל זה הדרך. אז אמרנו, המדלק נעליק, להדליק נר ביום השנה של הפטירה. יש נהגו להדליק גם בערב יום הכיפורים. מספיק להדליק נר אחד לכמה נפטרים. לא הרבה נרות, זה עלול ליצור שריפה. ואם הלהבות מתחברות ביחד, יוצאים משריפה והשם ירחם. בטח כשיש דבר כזה לא להשיא מים, כי המים מבעירים יותר, אלא לקחת חול מבחוץ, או איזה אבקה או איזה קמח, ואז לפזר. זה למדתי מאיזה קבאי שאמר לי שהמים מבעירים ולא מחבים. טוב, בתוך 12 חודש צריך להגיד השכבה לעילוי נשמת הוריו. המנהג להגיד את ההשכבה אחר שיעור תורה ותפילה, או בגמר עלייתו לתורה. ונהגו לומר השכבה גם בליל יום כיפור. ויש להיזהר מאוד מאוד שלא להרבות בשבחים על הנפטר, ולא אמרו את הנוסח מנוחה נכונה בישיבה העליונה, זה אלה גדולים, אלא אמרכם הכל באותר ויחוס וחמוד ואחרם, כן, הנפש רוח ונשמה שנפטר בשם טוב, ככה וככה וככה, רוח השם תניחה מגן עדן, הם בכל בני ישראל, אשורים מה מכלל החמים וסירות חיין יהי רצון ונאמר אמן. לא צריך יותר מזה. כמובן שכל רב צריך ללמוד את זה בעל פה, אז זה הדרך. לגבי קדיש, רבותיי, לגבי קדישים, בכלל הכיבוד שאחר פטירתם, כן, זה צריך להגיד קדיש בכל 12 החודשים הראשונים או בשבוע של הפטירה בכל שנה. עכשיו, אדם שמחסר אפילו קדש אחד, אז כתוב שהרי הוא כמזלזל בכבוד הוריו. אז צריך לדעת את זה עדי כתב, ולא לזלזל אפילו, לא, בקדיש אחד. הקדיש זה מעלה גדולה מאוד, הוא רק להדליק, צריך לדעת שמעלת הקדיש ממש עד מאוד, לא רק להגן על הנפטר מפני העונש, אלא גם להוסיף לו מעלות ודרגות גבוהות מאוד מאוד בגן עדן. ולכן אומרים קדיש, גם על אדם צדיק גדול מאוד. למה? מה הוא צריך את הקדיש? כן, הוא צריך להיות, וזה מעלה אותו מדרגה לדרגה בגן עדן. יש להגיד, לומר את הקדיש כעוגן, מילה במילה, בלי לבלוע תיבות ואותיות, בדקדוק נכון ובהבנת המילים שאומר. שמעתם רבותיי? אני לא אגיד לכם שמעלת לימוד התורה, אתה צודק, לא אמרתי את זה, גם אם ההורים לא הסכימו, השכילו, הכוונה לא למדו, ולא שמרו תורה ומצוות, ולא חינכו את בנם על ברכי התורה, מועילה להם אמירת הקדיש, כדי להגן עליהם מעונשים כבדים. תזכרו, לא לפספס קדיש, ולהוציא, כמובן זה גם הוציא אותם מהגיהנום לגן עדן. ובעזרת השם, אנחנו נספר על זה מעשה,
בסיפור בעזרת השם, כי אני רוצה שזה יהיה קצר, אני לא רוצה שיהיה שיעורים ארוכים. חזק וברוך.